פסוק א', פרק י' ז', פסוק א'. ויהי אברהם בן 90 שנה ותשע שנים, וירא אדוני אל אברהם ויאמר אליו, אני אל שדי, יתהלך לפני והיה תמים. זה הפרק האחרון של פרשת לך לך. מגיעים לענייני ברית מילה. רש"י, אני אל שדי, אני הוא שיש באלוקותי לכל בריאה, שיש די באלוקותי לכל בריאה, לפיכך יתהלך לפניי ויהיה לך לאלוקה ולפטרון. וכן כל מקום שהוא במקרא פירושו כך, די שלו, והכל לפי העניין. אנחנו כאן נתקלים באחד מן הדברים המאוד רגילים ברש"י, והוא שכשבפעם הראשונה אתה פוגש ביטוי או מילה או ביטוי בפעם הראשונה, רש"י אומר, פה צריכים להסביר, כדי שעכשיו אתה תדע את הפירוש בכל התורה. פעם ראשונה מופיע מה? אל שדה. אז אומר רש"י, אם כן צריך להסביר, יש להקדוש ברוך הוא הרבה שמות כידוע, וכל שם יש לו משמעות. זה לא במקרה שפעם הקדוש ברוך הוא נקרא י' כבקה, פעם אלוקים. אחד משבעה השמות הקדושים זה השם שדי. זה אחד מן השבעה שמות הקדושים שאסור למחוק. אסור למחוק חס ושלום את שם השם. לומדים את זה מן הפסוק, לא תעשון כן לשם אלוקיכם, עבודה זרה למחוק. ואומר הפסוק, ולא תעשון כן לשם אלוקיכם, זאת אומרת, מה שאתם עושים לעבודה זרה אסור לעשות לשם. עכשיו אנחנו רוצים להבין מה פירוש המילה שדי. זה השם הזה, אנחנו רואים אותו על המזוזות, ואם כן יש לו משמעות, צריך להבין מה המשמעות. אז רש"י בא להסביר מה המשמעות. עכשיו הוא עושה שני דברים בפירוש שלו, הוא מסביר את המשמעות כאן, ואיך זה בא מן המשמעות הכללית. יש למילה שדי משמעות כללית, ובכל מקום ומקום אתה צריך לקחת את המשמעות הזאת ולשים אותה באותו מקום לפי העניין. ככה הוא כותב בסוף, והכל לפי העניין. אז נראה מה הוא מסביר. אני אל שדי, אני הוא, כן, אני הוא שיש די באלוקותי לכל בריאה. זאת אומרת, השם שדי בא להגיד שכל בריאה ובריאה, כל נברא יקבל מהקדוש ברוך הוא מה שהוא צריך לו. כן? זאת אומרת, להקדוש ברוך הוא יש כדי לתת לכל נברא ונברא את הכוח להתקיים. זה הפירוש של המילה שדי. יש כמובן להבדיל אלף אלפי הבדלות, עובדי אלילים הם לא ככה חושבים, לכן הם תמיד עם אלילים רבים. למה? אחד ייתן לך אש, השני ייתן לך ככה, השלישי ייתן לך גשם, הרביעי ייתן לך ברכה, החמישי ייתן לך רפואה. בקיצור, אתה צריך צבא שלם כדי שתקבל מה שאתה צריך. אומר הקדוש ברוך הוא, לא, אצלי כל בריאה, מה שהיא צריכה תקבל ממני. אני הוא שיש די באלוקותי לכל בריאה. טוב.
טוב. מה זה המילה די פה? המילה די בעברית זה די. מספיק. זהו, מספיק. זאת אומרת, יש לי מספיק לתת לכל אחד ואחד. די זה לא רק אתה מכיר את המילה די, די, אל תדבר יותר, נכון? אז אני יודע שאתה זה שואל, אתה אומר די, הכוונה תעצור. אבל האמת היא שזה בא מן הפירוש הראשון של המילה די. הפירוש של המילה, הראשון של המילה היא די, הכוונה קיבלת כל מה שצריך, לכן די. דיברת כל מה שאתה צריך, לכן די. זאת אומרת, המילה די דווקא היא באה להגיד שקיבלת כל מה שצריך. קיבלת, אני אתן לך רשות לדבר. עכשיו אתה מדבר, מדבר, מדבר. די! מה זאת אומרת? קיבלת מספיק זמן להגיד את דבריך. שכן תענית, זה דווקא הפירוש שאליהו אמר, שאמר לגבי הגשם, נראה לי ששדה שאמר לה... אבל זה תמיד, השני הפירושים האלה הם קשורים אחד לשני, אז בוא לא נתפזר ונחזור לפה. לפיכך התהלך לפניי, אומר לו הקדוש ברוך הוא, כיוון שאתה תקבל ממני כל מה שצריך, לכן התהלך לפניי ואהיה לך לאלוקה ולפטרון. זאת אומרת, אין לך מה, אל תחפש במקום אחר. כאילו הקדוש ברוך הוא אומר לו, זהו, אין לך מה לחפש. תקבל ממני כל מה שצריך. שאלה מעניינת היא, למה הקדוש ברוך הוא צריך להגיד את זה לאברהם אבינו את זה? עכשיו, הרי עד עכשיו אברהם אבינו הולך עם הקדוש ברוך הוא, נכון או לא? כן, אבל פה אנחנו מדברים על התוצאה שלו. אמרת בהתחלה טוב, תוצאה. התוצאה של מה? של אברהם אבינו. לא יודע מה זה תוצאה של אברהם אבינו. ישמעאל... הצאצאים של אברהם אבינו. איפה אתה רואה שמדובר על הצאצאים? בגלל קודם זה היה נושא. בגלל שקשור. אז מה זה? איך אתה מבין את זה? זאת אומרת... אני לא חושב שכאן אגב... הוא אומר לאברהם אבינו את זה. אולי זה קשור למה שאתה אומר, אני קשור למה שאתה אומר אליהו, אני מסכים שיש משהו שקשור לזה. זאת אומרת, אבל העת עכשיו, יפה, זה נאמר כהקדמה לכניסתו של אברהם אבינו לברית. יפה מאוד. זאת אומרת, מה הולך? נכון שעד עכשיו אברהם אבינו הלך עם הקדוש ברוך הוא, ויאמר השם אל אברהם, לך לך, נעצר אברהם. אז הוא הלך, הוא עשה מה שהשם אמר לו. אבל עכשיו הולך להיות דבר קריטי. זאת אומרת, הולכת להיות ברית לעולם. לכן מה שאמר אליהו זה גם קשור. לעולם זה אומר, אתה עכשיו הולך לכרות ברית עם אברהם אבינו, לך ולצאצאים אחריך לעולם. אז אדם יכול להגיד רק חייה, אולי אני צריך לבדוק, אולי אני צריך עוד משהו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, תקבל ממני הכל, די. רציתי להגיד שהנושא שקדם את אפילו זה של הגר וישמעאל, זה היה הצרה שהיא נתנה הגר לאברהם כדי שהיא תבלן, ולא כאילו כל הסיפור הזה באמצע הוא סיפור של מה שקרה הרע, אבל דווקא המטרה לא התקיימה, אנחנו עדיין בסימן שאלה, מה יהיה? יפה מאוד, זאת אומרת, אז זה בדיוק אגב קשור למה שאליהו אמר, לפני זה סיפור של ישמעאל. אז מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? אני יודע שאתה דואג, אני רואה שאתה דואג, למה? כי אתה אומר, נו, אז אני הולך איתך וזה מה שאני מקבל, אני מקבל את ישמעאל, אני מקבל, במקום לקבל בן משרה, זה התוצאה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, תקבל ממני די, כל מה שצריך. אם הבטחתי לך זרע, אתה תקבל, ופה זה יבוא אגב. עכשיו בפסוקים האלה, עכשיו הקדוש ברוך הוא יבטיח לאברהם אבינו שיוולד לו בן משרה.
כן. מה זה מילה לפתרון? פתרון. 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 לא, אבל זה מוזר. פתרון. למה הוא משמש ראשי במילה הזאת? זאת אומרת, אדון, תרגם את זה, המילה הזאת. לא, אבל אני יודע. למה אברהם השתמש, למה ראשי השתמש במילה פתרון? לא, זאת אומרת, גם... זה מילה שקיימת ב... נכון שהיא לא כוחה מ... אולי היא לא כוחה מן היוונית, אני לא יודע. אבל כדי להסביר לנו שהקדוש ברוך הוא בעצם בא להגיד לו, אתה לא צריך ללטינית אולי? פטר. פטר. זאת אומרת, פטר זה גם אבא וזה גם אדון. זאת אומרת, שניהם ביחד. אבינו מלכנו. איך אנחנו אומרים? אבינו מלכנו. זאת אומרת, אתה אבא שהוא גם מלך, ואתה מלך שהוא גם אבא. בדרך כלל זה שני תפקידים שונים, נכון? אבל אנחנו אומרים על הקדוש ברוך הוא שהוא גם אבא וגם מלך, גם מלך וגם אבא. אבינו מלכנו, מלכנו אבינו. זאת אומרת, לכן המילה פטרון אולי היא כוללת שני הדברים ביחד. כן. רציתי, אני יש עדיין, אם זה קל ברוך הוא שנותן את הכל, הייתי מצפה שיהיה כתוב, אני אל שכל. אבל בגלל שאחר כך הוא פשוט מבקש מהרבים משהו חדש, ששיתוף פעולה בתוך הבריאה עצמו, זאת אומרת שהוא שיתוף לקל ברוך הוא, בבחינת הבריאה תפילה, אז הוא אומר, עשיתי לך די. לא עשיתי לך כל, עשיתי לך די. זאת אומרת, יש לך מספיק נתונים עכשיו, שאתה תפעול עכשיו ותשלים את החסר, כזה יכול. יוצא מזה הדי שיש לנו כאן, זה הכל על מנת שתוכל להשפיע, וזה לא הכל, זה לא מספיק כביכול מהדי השני, על מנת שאתה תשתף בפעולה בבדינה הזאת, ואז זה מתאים ויהיה לפניי ויתלך לפניי. זאת אומרת שמי שהוא שותף הוא לא נסחב אחרי מי שמוביל, אלא הוא גם לוקח יוזמה. אתה אומר דבר יפה, אני חושב שבאמת זה נכון, כי גם האבות קיבלו בסוף גם את הברכה של כל. אומרים את זה ברכת המזון. בכל, מכל, כל. הקדוש ברוך הוא ברך את אברהם בכל. ויצחק אבינו וגם יעקב. שלושתם קיבלו את ברכת כל. ברכה הכוללת את הכל. פה זה נכון מאוד מה שאתה אומר. זאת אומרת, די, זה לא אומר שזה הכל. זה די כדי שתפעל. זה הכוונה. לכן, זה גם קשור למה שרשי אומר. וזה גם חשוב. אני הוא שיש די באלוקותי לכל בריאה, לפיכך. זאת אומרת, אתה צודק. צריך לעשות את הקשר בין שני הדברים. כיוון שקיבלת ממני די, כן? אז אתה עכשיו יכול להיות שותף שלי בעולם. לפני שהקדוש ברוך הוא לא נתן לו את מה שנתן לו, באמת אברהם אבינו יכול להגיד איך אני אמלא תפקיד כזה. כן? זה קצת, לא קצת, הרבה קשור גם מה שקורה עם העם. אנחנו מבינים, יש אנשים שמאוד מאוד מאוד נבהלים כשאתה אומר להם שאנחנו עם סגולה. אסור להגיד את זה. אם אתה אומר עם סגולה, הם מתים מפחד. למה? מה אתה נותן לי תפקיד כזה עכשיו לטפל בכל העולם? תן לי להיות שוויצריה שוקולדה. אתה עם סגולה, עליון מכל הגויים, לא רוצה, לא, תן לי להיות קטן. לא רוצה, מפחדים. תדע לך. עכשיו, מה באמת? כי זה נראה באמת משימה ענקית, עצומה, שעם ישראל הולך להיות מרכז העולם. הם לא אוהבים גם שאומרים אור לגויים. מה אור לגויים? מה פתאום? לא אור לגויים. הלוואי בני אור לעצמנו. זה דבר לא פשוט. לכן אנחנו לומדים פה ברשי הזה שהקדוש ברוך הוא צריך לגלות את זה לאברהם אבינו. אני נותן לך תפקיד חשוב ואתך לגוי גדול. גוי גדול הכוונה שתהיה הגוי שבאמת יהיה חשוב ביותר בעולם. ויהיה לך תפקיד מאוד מיוחד, לא כמו התפקיד של נוח, אלא תפקיד שאתה תלך לפניי ותפתח דרך של האמונה בעולם, לא רק בזמן אברהם, אלא בכל הדורות זה ככה,
שעם ישראל פותח דרך האמונה, ואני נותן לך די בשביל זה. והברית, אגב, זה חלק מזה. עוד מעט אנחנו נלמד, כן, שאלה מאוד מעניינת. מה ברית המילה, איזה תפקיד הברית מילה ממלא בתפקיד הזה שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת לאברהם אבינו? כי הרי הברית מילה באה אחרי זה. הסימן שהיא קשורה לזה. אנחנו אולי לא רואים קשר. מבחינתנו, ברית מילה זה לקחת תינוק בין 8 ימים, חותכים, עושים יו-יו והולכים. אבל לפי מה שכתוב בפרשה שלנו, זה חלק ממה שהקדוש ברוך הוא נותן לאברהם אבינו כדי למלא את תפקידו. זאת אומרת, זה הרבה יותר גדול ממה שחושבים. ברית מילה זה לא תיקון קטן פה ותיקון קטן שם. זה חלק ממה שהקדוש ברוך הוא הברית הזאת נותן לנו כדי שיהיה לנו את הכוח למלא את התפקיד העולמי הזה. זה רציני. הרב, שתי השמות הולכים כל הזמן ביחד? לא, מה פתאום? לא, אז למה פה... לא, מה בשני השמות האלה? לפעמים אתה מוצא את השם אל, כן? ואתה לפעמים אתה מוצא את השם שדאי, ולא חייב להיות ביחד. למה זה פה מופיע ביחד? טוב, זה שאלה גדולה, אני לא ניכנס כרגע לעניין הזה. רק נקרא רגע את הביור, אני אל שדאי, אנו פוגשים כאן שם חדש לאלוקים, אל שדאי. מה משמעות המילה די ביחס לאינסוף? זה הבעיה. די ביחס לקדוש ברוך הוא. רש"י מסביר ששם זה מבטא שהשם מתאים את נתינתו לפי כוח המקבל, ושרק הוא יכול לתת לכל אדם את כל מה שהוא צריך. ובאלו צרכים מדובר? מסביר רש"י, הכל לפי העניין וההקשר. כאן בפסוק זה, משמעות שם זה היא שהשם ממלא את צורך אברהם לקבל הדרכה. לכן השם אומר לו לציית לציוויו בתמימות, ללא צורך בשום סמכות אחרת. זאת אומרת, כן, פה זה מאוד, זה פה זה, כאילו אברהם אבינו מגיע פה לצומת דרכים ואומר, ריבונו של עולם, כדי להמשיך אני חייב שאתה תהיה איתי בכל מה שאני הולך לעשות. כי אברהם, אגב, כמו כל אבותינו, הבינו בדיוק איזה תפקיד יש להם בעולם. זה לא חושבים שהקדוש ברוך הוא אומר להם, תעשו ככה, תעשו ככה, תעשו ככה, תעשו ככה. זה לא להיות אדם גדול. אדם גדול זה לא שאומרים לו תעשה ככה ותעשה ככה ותעשה ככה ותעשה ככה. זה לא אדם גדול. אדם גדול זה אדם שמבין באופן כללי את תפקידו ועושה דברים מכוח עצמו, מיוזמתו, מחוכמתו, מרצונו. אחרי זה לא אדם גדול, אחרי זה רובוט, זה ילד קטן. תעשה ככה ותעשה ככה, תעשה ככה ותעשה ככה. זה לא אדם גדול. גם ביחס אל השם, אגב, כן? אנחנו מוצאים למשל שכתוב בגמרא שמשה רבנו עשה דברים מדעתו והקדוש ברוך הוא הסכים עמו. אז תגיד, מה משה רבנו עושה דברים מדעתו? שישאל את השם. לא, זה לא אדם גדול. אדם גדול זה אדם שלוקח יוזמה, עושה משהו, והקדוש ברוך הוא אומר, לזה התכוונתי. יפה, יש כוח, כל הכבוד, יפה מאוד, לזה התכוונתי. כיוון את דעתו לדעת קונו. אז פה הוא אומר לו הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, אני אהיה איתך, זה בסדר, אתה בדרך הנכונה. עכשיו, כל זה כמובן, רק נקרא את העיון, אני אל שדאי, נביא דוגמאות של משמעות השם בהקשרים אחרים. הנה פה בעיון זה טוב, הוא מביא לנו עוד מקומות שהשם הזה מופיע. בפרשת תולדות, יצחק מברך את יעקב, ואל שדאי יברך אותך. ככה יצחק מברך את יעקב, כי רק השם יכול לתת ליעקב את כל הברכות הראויות לו. בפרשת ניקט, כשיעקב שולח את בניו למצרים להביא אוכל ולשחרר את שמעון, הוא מתפלל עליהם ואומר, ואל שדאי ייתן לכם רחמים. כי רק השם יתברך יכול לרחם עליכם.
למה אנחנו כותבים את השם הזה למזוזות? ככה קיבלנו במסורת, אומר הרמב״ם. יש לנו מסורת שקיבלנו לכתוב את השם על המזוזות, כי בית צריך ברכה. איזו ברכה בית צריך? תלוי בבית. אם לאחד יש ברוך השם 10 ילדים, אז הוא צריך ברכה ל10 ילדים. אם אחד הבית שלו פתוח כל היום לעניים, אז הוא צריך ברכה לקבל כל היום עניים. אם אדם, זאת אומרת, אתה מבין שצריך להיות ברכה לפי האדם, לפי האדם, לפי מה שצריך לאותו בית, כל בית ובית. לכן זה שם שדאי שנותן לבית זה את ברכתו לפי עניינו. זה לכן, לכן השם שדאי מופיע שם. הוא גם שם ששומר. למה? די. כמו שלמדנו במצרים, שהקדוש ברוך הוא אמר להם, קחו דם הקורבן ודם המילה, שימו על המזוזות ועל המשקוף, יבוא המחבל, יראה את הסימן, ולא יפגע פה, לא יפגע כאן. זאת אומרת, לא, לא להיכנס לפה. פה אני אומר די, אני שם גבול. יש כוחות בעולם שהקדוש ברוך הוא, רק הקדוש ברוך הוא יכול להגביל אותם. יש כוחות שאתה יכול להגביל אותם. אתה משתמש בפלט דלת, אבל פלט דלת זה לא עושה את כל הכוחות. יש כוחות שרק הקדוש ברוך הוא יכול להגיד, עצור, פה אתה לא נכנס, פה אתה לא נוגע. זה הסוד שהקדוש ברוך הוא גילה במצרים. כי אמרו, מה זאת אומרת, פה הולך להיות, הולך להיות סיסו וסמכו. הקדוש ברוך הוא הולך להביא מכת בכורות, קיבל המשחית רשות לחבל, אומרים לו, אדוני, כל בכור שאתה רוצה, אתה רואה? אדרב. אז הוא מתחיל להרוג כל בכור. זה משהו, מלאך הוא לא עושה מה שאומרים לו. אומר הקדוש ברוך הוא, אבל רק רגע, פה אתה לא נכנס. הקדוש ברוך הוא יש לו את הכוח לעצור כוחות מסוימים בעולם שרק הוא יכול להגביל אותם ולא האדם. אז אנחנו מבינים את זה. לכן יש לנו את הזכות להעמיד בכניסה לביתנו דבר שהוא פועל את שני דברים ביחד. זה קשור למה שאמרנו קודם, זה גם להביא די ברכה וגם די לא להיכנס לפה. זה שני הדברים ביחד, זה שני תפקידים משלימים אחד את השני. זה אגב, כל הבריאה היא בנויה בצורה כזאת. הגוף כל יום צריך לחדש את התאים. ואם הגוף לא יחדש את התאים, אדם, יש מחלה כזאת שאדם נמס, לא עלינו, הוא נגמר, קוראים לזה נמק, לא מחדש תאים. אבל יש גם הפוך, יש בתוך הגוף צריך להיות מנגנון שאומר לתאים, עד כאן. ואם אין מנגנון כזה שעובד, שעד היום לא גילו את הסוד שלו, עד היום לא גילו בי את הסוד שלו, אם המנגנון הזה לא עובד, אז מתחילים להשתלל, מתרבים. אתם מכירים את שמעתם על המחלה הזאת, שהתאים מתרבים, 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 עצור, די! לא, מתרבים, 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 פה, זה קטסטרופה. זאת אומרת, הדי הזה הוא תמיד איזון מדויק בין מצד אחד כמה צריך לקבל די ברכה, ולהגיד די ולא יותר. מה אתה אומר, דוקטור? כמובן דוקטור, צריך להרים מיד. האם ההסבר של הרב עכשיו יכול לגרום לבן אדם ללכת לשני כיוונים הפוכים שהם לא טובים? ראשון שהוא אומר, הקדוש ברוך הוא אל שדאי, שיודע מה שדאי לי, שמספיק בשבילי, כתוצאה מזה, מה לי לבקש? אז איך פועל
הרצון של אדם להיות יותר טוב, להשתפר, לרצות יותר דברים, על מנת לשפר את העולם. אם אנחנו תופסים ממש בעניין הפנימי הזה שיש לי מספיק כדי להיות מה שצריך, אז אני לא צריך להתקדם. ומי שלא רוקר את המקרה הפוך עם הנמק שהמערב, אז יש לי די, מה שיש לי מגיע לי, אבל הוא לא יודע אם זה יהיה זה. כתוצאה מזה, המצב שיש לי די ויכול לגרום שהבן אדם הוא נמצא באיזה מצב שטוב, הוא לא שולט כרגול, לא במינוס ולא מפלוס על המצב. מה ש... מכתוב. זה לדעתי לא עניין של מכתוב, זה עניין יותר, אתה שואל שאלה מאוד מאוד רצינית. התשובה היא פשוטה מאוד, אתה יש לך די לפי מה שאתה היום. אני אתן דוגמה פשוטה. אם מחר יגידו לך שיש מכשיר רפואי יותר טוב ממה שיש לך, ובזכות המכשיר הרפואי הזה אתה תצליח לעשות בחולים דבר שאתה היום או לא יכול לעשות, או קשה מאוד לעשות, או זה מסובך לעשות, ואומר מה שאתה עושה בחמש שעות, אתן לך מכשיר כדי לעשות את זה בחמש. אני שמעתי עכשיו, מפתחים מכשיר מדהים, רפואי, מדהים, לא יכול לגדות. השקעה אדירה, זה יהיה דבר מדהים. אדם, כל רופא תהיה לו מעבדה בתוך החדר שלו. מפתחים עכשיו מכשיר. עכשיו תאר לעצמך שתגיד, לא די, מה אני צריך? מה די? אתה לא ממלא את התפקיד שלך? זה בדיוק הסיפור של אברהם אבינו. די זה לפי מצבך היום, אבל אדם צריך תמיד לשאוף להיות יותר טוב. אתה לומד ויש לך ספר, אומרים תשמע, יש ספר עכשיו שיצא מסביר את רש"י עוד יותר עמוק. תגיד, לא די, זה מה שאני רוצה להבין רש"י ככה, לא רוצה להבין רש"י יותר עמוק. זאת אומרת, אתה לא רוצה להבין רש"י יותר עמוק. מה זה הסיפור הזה? אתה, זה בדיוק העניין. הדי הוא לפי התפקיד. לכן מה שאלתי, למה דווקא במקום הזה הקדוש ברוך הוא בא ואומר לאברהם, הבינו את זה? כי כאן עולים מדרגה. כי כאן יש הסלמה בתפקיד של אברהם אבינו בעולם. יש לו הסלמה מלשון סולם, זאת אומרת הוא הולך עכשיו לעבור עוד שלב. עוד מעט ייוולד לו יצחק, ועוד מעט הולכים לסיפורים מאוד רציניים. אז אומר לו, אתה קדימה. מה קדימה? ריבונו של עולם, אני לא יכול יותר, הנה ניסיתי להביא בן, לא הצלחתי, מה שיצא לי זה ישמעאל משפחה. אל תדאג, קדימה, יתהלך לפניי, תקבל בשביל זה עוד כוחות. זה בדיוק מה שקורה לנו גם ככלל. זה בדיוק מה שקורה לנו גם ככלל. בגלל אנחנו לפני, יש אנשים שאומרים, מה אנחנו צריכים עכשיו את כל הדברים האלה? מה זאת אומרת לא צריכים את כל הדברים האלה? איזה תפקיד אתה רוצה למלא בעולם? אתה רוצה לתפקיד, למלא תפקיד של העולם השלישי? אם כי אתה רוצה למלא את תפקידים, מה פתאום צריכים מדינה כזאת עשירה, כזאת מפותחת, כזאת זה, וזה. איזה תפקיד אתה רוצה למלא? אתה רוצה למלא תפקיד של לוקסמבורג? מה אתה רוצה? ואיזה תפקיד אתה רוצה למלא בעולם? אתה רוצה למלא תפקיד מרכזי? מי שצועק משיח, איזה תפקיד אתה רוצה למלא? תסביר לי. יבוא המשיח, כן, ככה אני אוכל לשבת בבית בשקט. אתה חושב בשביל זה בא המשיח לעולם? המשיח בא לעולם כדי שתהיה במרכז העולם, כל דבר שיקרה בעולם ישאלו אותך. אז אתה לא יכול להישאר ככה מדינה קטנטונת, מסכנה, ולמלא את התפקיד של המשיח בעולם, זה לא עובד ביחד. אז לכן התשובה היא פשוטה, מצד שני האדם צריך תמיד גם לדעת את המידה של די. כי לפעמים במצב הנתון, אם אתה תוסיף, אתה גורע. כל המוסיף, גורע. זה בדיוק האיזון שיש בגוף, שהזכרתי קודם. זה האיזון שקיים בתוך הגוף. בתוך הגוף כל הזמן, זה בטח אתה יודע, שני המנגנונים חייבים לעבוד. מנגנון שמצד אחד מפתח,
הוא מנגנון שמצד שני עוצר, ואם משהו לא עובד, אז מתגלה מחלה מאוד קשה, או מחלה כזאת או מחלה כזאת. האם זה טוב לדבר או לא טוב לדבר? לא מצאתי לגוף טוב אלא שתיקה. טוב, אז תשתוק כל היום. זאת אומרת, אבל כתוב ודיברת בה. חובה לדבר. ככה אמרנו הבוקר. חובה לדבר ודיברת בה. אז מה אתה אומר, לא מצאתי לגוף טוב אלא שתיקה? כל המפרשים אומרים, לא מצאתי לגוף טוב אלא שתיקה בדברים שקשורים לגוף. לגוף לא מצאתי טוב אלא שתיקה. מה שקשור לגוף, אל תדבר הרבה. אבל מה שקשור לנשמה, ודיברת בה, דבר הרבה. אז אם ככה, אם אתה הופך את היוצרות ואתה מבלבל את הכל, ואתה מתחיל להרבות בדיבור במה שצריך לצמצם בדיבור, ואתה מצמצם בדיבור במה שצריך להרבות בדיבור, הכל דיבורים. הכל קלקולים. למה? כי אחד תופס את המקום של השני. ככה זה עובד. האיזון הוא מאוד מדויק. אברהם אבינו הוא צנוע. מה תיתן לי? מה אתה, מה, שקשה לו גרש ברוך הוא, מה אתה רוצה? מה תיתן לי? מה אני צריך? מה יש לי? מה אני צריך עוד משהו? אבל אין לי בן. ואליעזר, בן דמשק אליעזר, בן משק ביתי, זה מה שיש לי, זה למה את התפקיד, אין לי מה שצריך. אז זה משהו אחר. אם כדי למלא את התפקיד אתה צריך, זה משהו אחר, זה תקבל די. אולי אני נתים את המאוחר, אבל הרב הסביר שצריך, כשהולכים לפני, לפני בן אדם, זאת אומרת שיודעים את הכיוון. כן. אבל כשבן אדם מתהלך, אני נגיד הולך לכולל, אני לא מתהלך בגן, זאת אומרת שאין לו כיוון מסוים. אז מתהלך זה אומר יותר ללכת בלי שום כיוונים, ולפני זה אומר דווקא שיש כיוונים. נכון. אז איך אם אתה הולך מתהלך? לא, זה בדיוק העניין. התהלך זה ללכת לכל כיוון. מה אומר לו השם? לכל כיוון שתלך, לפני. הבנת? אפשר ככה וככה וזה יהיה לפני? כן. למה? אדם הולך למקלחת. מה אתה עושה למקלחת? למקלחת? זה בזבוז זמן. לפניו? פעם הבאתי את הפירוש של הרב שמשון רפאל הירש, זיכרונו לברכה, על תהילים. שדוד המלך אומר, אחת שאלתי מאת השם. שיפתי בבית השם כל ימי חיי. אומר הרב הירש, מה זאת אומרת, דוד רוצה להפסיק להיות מלך? אחת שאלתי מאת השם. מה אתה רוצה? מה דבר אחד? לקחת כיסא, להביא אותו לבית המקדש, לשים את הכיסא בבית המדרש, זה מה שאתה רוצה, אתה דוד המלך, רוצה לעשות כל יום. לשבת על הכיסא בבית המקדש. אומר, לא, לא הבנת נכון. דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, אני מבקש שכל מה שעושה, זה נקרא שאני בבית המקדש. אני במלחמה, אני בבית המקדש. אני יושב ואומר תהילים, אני בבית המקדש. אני יושב בעל כיסא מלכות ומנהל את העניינים של המלכות, אני בבית המקדש. זה דרגת האבות, כך אומר הרמב״ם. אומר, זה הייתה דרגת האבות, שבכל מקום תלך, לאן? לכל מקום שתלך לפניי. הכוונה, אתה עוסק בלגלות את רצוני בעולם בכל דבר. לא, אם אני הולך לבית הכנסת, אז אני עכשיו עושה את רצון השם. אבל אם אני לא הולך לבית הכנסת, מה מעניין אותי רצון השם? מה זאת אומרת? זה בדיוק מה שהתרבות
המקולקלת מביאה את האדם. קיסר ואלוקים. שני דברים. חלק את העולם לשני חלקים. איזה חלק אתה נותן לקיסר? חלק מאוד שמן. ואיזה חלק אתה נותן לאלוקים? כשכואב לי פה וכואב לי שם. פעם ראיתי מישהו שכתב, אין לנו יותר ברירה אלא להתפלל. כמה פעמים שומעים אנשים לא דעתיים בכלל, תודה לאל, תודה לאל. אתה מבין? אין לנו יותר ברירה אלא להתפלל. זאת אומרת, ניסינו הכל, עשינו כל מה שיכול, ועכשיו מה נשאר לנו להתפלל? כן? זה ככה אתה מבין את העבודה שלך? דבר כזה, מה אתה אומר את זה? אנחנו, מה שאנחנו עושים זה עבודה, זה העניין. אצל נשים זה מאוד ברור. עושה לחם, מה את עושה? חלות. כל דבר זה החיים שלהם, זה הכל עבודת השם. מה את עושה? חלות. זה הדברים הכי פשוטים הופכים להיות עבודת השם. מה את עושה? מדיקה נרות. למה? כדי שיהיו. מה, זה הופך להיות מטווח? שכן, שם תביאנו להדיק נס? כן, זה מטווח. כל דבר הופך להיות בעל ערך. זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, התהלך לפניי, ולכן זה נקרא תמים. מה זה תמים? שלם. בעברית המילה תם זה שלם. תם ונשלם. ככה כתוב בסוף הספרים. תם ונשלם. זאת אומרת דבר שלם. אז מה אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו? אהיה תמים. מה זה תמים? תמים הכוונה, אין דבר חוץ מהופעת השם. כל מה שאתה עושה, לא שיש לך בחיים מחלקות מחלקות. מחלקת דת, מחלקת חול, מחלקת בידור, מחלקת בירור. לא, תמים. הכל השם. אין משהו אחר. זה מה שיש. זה קשור למה שלמדנו אתמול באורחות צדיקים. למי, על מי יש רוח הקודש? מה מדיג אותך? מה קורה היום עם העלייה? מה העלייה עכשיו? מה העלייה? מה אכפת לך מן העלייה? זאת אומרת, זה אכפת לי. מה קורה עכשיו עם ירושלים? נותנים לבנות או לא נותנים לבנות בירושלים? זה לא מצליח לישון בלילה בגלל זה. כן, זה מה שמטריד אותך? כן, זה מה שמטריד אותי. כי כל זה הופעת השם בעולם. זה ההבדל בין חיים של עם בארץ ישראל, ששום דבר לא מחוץ לתחום של ריבונו של עולם. הכל פה ריבונו של עולם. מישהו יגיד, מה ההבדל? בכל מקום אפשר. אני אגיד לך את ההבדל, זה ההבדל, זה מה שכתוב פה, יתהלך לפניי ויהיה תמים, הכל זה השם, הכל זה עניין עבודת השם, גילוי השם בעולם, הכל. ולכן זה נכון, זה יתהלך לפניי. אומר רש"י, כתרגומו, מה זה יתהלך לפניי, פה הוא מביא את התרגום, פלך קודמי. ובתרגום באמת פה אני רואה שהוא כתב קודמי, בסדר, קודמי, התדבק בעבודתי. מה היה קשה לרש"י? תחשבו מה היה קשה לרש"י בביטוי התהלך לפניי. הוא אומר, יש לנו פתרון לקושיה הזאת רק בתרגום. איך אפשר ש... יופי, חזק וברור. מה זה ללכת לפני השם? מה זאת אומרת? יש פה השם, אז הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, תבוא קדימה, תבוא קדימה. איזה משמעות יש לדבר כזה? איזה משמעות? מורה דרך. בדיוק, מורה דרך, מה זה? הקדוש ברוך הוא פה עם ככה, והוא הולך לפניי. מה זה בזה? הוא אומר ראשי, קשה מאוד. זה ביטוי, כמו כל הביטויים שקשורים כאילו לפעולה פיזית, זה ביטוי קשה, שחייבים פירוש.
לכן, מה אומר התרגום? לא, זה לא הכוונה. הכוונה, פלח קודמי. פלח, מה זה בארמית? לעבוד. אתם מכירים את המילה פולחן. פולחן, זה עבודת השם. פולחן. פלח לפניי. הכוונה, פלח קודמי. תעבוד לפניי. תעבוד לפניי. הכוונה שלפי הכיוון שלי, הרצון שלי, אתה הולך. כן. אני אפשר גם להבין, תלך לפניי כמו שיש מלך שלפניו הולך המשרת. כן, אבל זה משל. זה בדיוק העניין. מה שאתה אומר עכשיו זה נכון, אבל זה משל. מלך זה עדיין משל ביחס אל השם. כי מה קשה לרשי? אומר, מה זה אתה, כמו שאמר ידידיה, וכי אם אתה יכול ללכת לפני השם? הרי אני רוצה להגיד לכם עד כמה זה קשה הביטוי הזה. השם בכל מקום, אז מה תלך לפניו? אתם לא מבינים את הבעיה? מה ההבדל בין השם? מה, יש מקום שאתה יכול ללכת לפניו? לאן, לכל מקום שתלך, הוא כבר שם? מלוא כל הארץ כבודו. מה זה תלך לפניו? זה ביטוי קשה. צריך להתרגל לזה, להקשיב למילים. התורה מחייבת אותנו להקשיב למילים. מה זה יתהלך לפניי? כן? איפה אתה לא נמצא שאני אהיה שם? הרי בכל מקום שאני אלך אתה שם. אלא זה הכוונה. הכוונה שפה תהיה עבודה לפי הרצון האלוקי. זאת הכוונה. לכן תרגום פלח. זה מה שחשוב מאוד. עבודה, הכוונה, לא שאתה תופס חס ושלום מקום בעולם שהשם לא שם. זה הגשמה. אלא הכוונה לעבודת השם מכוונת על פי רצונו. אומר הרב בדיוק, יתהלך לפניי, יש במשמעות ללכת לפני השם, להקדים וללכת. וכגון, ואהרון ברית השם נוסע לפניהם דרך שלושת ימים. מקדים ונוסע, ויש במשמעות לפניי מול וכנגד, כגון לפני השם תתהרו. אף כאן יכולים היינו להבין שהציבור יתהלך לפניי אינו שאברהם החיי לייסד דת כפי הבנתו וללכת קדימה. לא כן אומר רש"י, גם אברהם אבינו לא אמור לחדש דבר אלא לסיית לריבון העולמים. לכן מפרש רש"י כתרגומו שללכת לפני השם היינו להיות לדבק בעבודת השם יתברך. הוא אומר שגם בעברית צריך לשים לב שלמילה לפניי יש שני פירושים. ללכת לפני זה להקדים, אבל לפניי זה אני עומד לפניך. זה הפוך. אז הוא רוצה להגיד שבהם התרגום בנוי הזה שהשם באמת אומר לאברהם להיות לפני השם. זאת אומרת לעמוד מול רצונו. מול רצונו. התהלך לפניי בעיון בפרשת נוח, רש"י מדגיש את ההבדל בין נוח לאברהם. על נוח נאמר את האלוהים התהלך נוח, ועל אברהם אשר התהלכתי לפניו. מסביר רש"י שנוח היה צריך סעד לתומכו, ואילו אברהם היה מתחזק ומהלך בצדקו מאליו. רש"י כאן נאמן לפירושו שם, שללכת לפני השם הוא להיות דבק בו יתברך. כלומר, אצל נוח צריך כל הזמן עזרה, כמו שאמרתי קודם, שהשם, אתם רואים ש... תראה, כל הזמן הקדוש ברוך הוא אומר לו, תעשה ככה ותעשה ככה, תעשה תיבה, כנס לתיבה, תעשה מן התיבה, כל דבר, השם, תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה ככה. אברהם אבינו, יש לו יוזמות, לוקח יוזמות. כשהוא הולך אחרי השם, אברהם אבינו, אני מבין זה לפני נוח, הולך עם השם, אחרי השם. גם זה משמעות, גם לזה יש משמעות, גם זה חשוב ללכת אחרי השם, ברור. זאת אומרת, ללכת בעקבותיו של השם. בפרשה שלנו היום, על אותך יש ספר קטן, והיא בנצוע השם, קומה השם, ואשובה, קומה, זה גם למה, צריך לומר קום, קומה יש שני, ההיא זה השחידה שהיא תמיד עם עם ישראל, ואשובה גם
אנחנו מקיימים את השכינה, אני חושב שיש קשר בין הפרשה שלנו לפרשה שלנו. לא, יש קשר בכל התורה כולה. איך אני מבקש שאומר? תודה אם קדוש ברוך הוא לזכות את ישראל.